יש ביטוי מיוחד, נדיר אבל מאוד חשוב, שנקרא שומר הברית והחסד לאוהביו ולשומרו מצוותיו לאלף דור. זה כתוב בסוף ואתחנן פעם אחת, בתחילת עקב כתוב ושמר השם לאלוהיך לך את הברית ואת החסד אשר נשבע לאבותיך, והביטוי הזה מופיע אצל שלמה המלך. כששלמה המלך חונך את בית המקדש, אז הוא פותח את התפילה שלו בביטוי שומר הברית והחסד, שאתה שמרת את הברית ואת החסד לדורי דורות, מה שהבטחת לאבות הנה אתה מקיים בחנוכת בית המקדש, זה השראת שכינה בעם ישראל. את הביטוי הזה עצמו אומר דניאל כשמתפלל על בניין ירושלים, על הגאולה, מריבונו של עולם, אתה שומר הברית והחסד לאוהביו ולשומרי מצוותיו, אז תקיים בנו את הברית ואת החסד ותבנה את ירושלים. וגם נחמיה, כשהוא בונה את ירושלים ובונה את חומות ירושלים, אז בתחילה הוא אומר, אתה האל הגדול והנורא, שומר הברית והחסד, איפה אנחנו מתפללים, רוצים שיבנו חומות ירושלים. בתקופתו של דניאל לא היה ירושלים, לא הייתה ירושלים בנויה. בתקופת נחמיה כבר נבנה הבית השני, אבל חומות ירושלים היו מפורצות. והוא מתפלל, ואחרי שהוא בונה, הוא אומר, האל הגדול, הגיבור והנורא, שומר הברית והחסד. מתווסף הגיבור, מכיוון שעכשיו, דרך בניין ירושלים, התגלתה גבורתו של הקדוש ברוך הוא. יהי רצון שגם בימינו יתקיים בנו שומר הברית והחסד, ונזכה לראות את כל ההבטחות של הקדוש ברוך הוא מתממשות בימינו, אמן ואמן.